18 לינואר 2005. היינו בתעסוקה מבצעית ברצועת עזה. איזשהו ניסיון שלנו לעצור את אחד החשודים בצומת גוש קטיף. לצערי, לא הצלחנו לאתר שהוא נוסע עליו מכנסי נפץ, ובמהלך המעצר הפעיל את חגורת הנפץ. כתוצאה מהפיצוץ, איש השבק, עודד שרון, נהרג במקום, ואני נפצעתי באורח אנוש. יד הדף קשה באיברים הפנימיים. נשרפתי בכל ארבעת גפיים. ולצערי, המשקפיים שהרכבתי נשברו לתוך העיניים. איבדתי לחלוטין עין אחת, ובעין השנייה נותרו שרידי ראייה בלבד. למעשה, מתחיל תהליך שיקום שהוא אינסופי. אתה נדרש להתאים את היכולות שלך ואת הטכנולוגיות שסובבות אותך על האתגרים היומיומיים. אין דבר כזה שהשיקום מסתיים. באמת מאמין שהמילה משבר עוסקת בשני נושאים, או אסון או הזדמנות. הכי קל להגיד קשה לי, וזה הכי ברור ומובן מאליו, אבל באמת הכי קשה זה להגיד אני יכול. אני מניח שמה שספקתי מבית, בעצם היותי שחיין וספורטאי בנערותי, שדרש אימונים מאוד מאוד אינטנסיביים. לקחתי את זה גם בשיקום שלי, מעולם לא הרמתי ידיים. השיקום יצא לי טוב במרכאות כפולות ומכופלות. חשפו בפניי עולם תוכן שלם של טכנולוגיות שהוא היום נר לרגליך. באופן טבעי, התא המשפחתי הקרוב שספגת מכה חזקה ביותר, הוא זה שגם העניק לי את כל הכוחות להמשיך הלאה. בראש ובראשונה, רעייתי ניצן והוריי ואחותי ואחי. כל אחד מהם נתן ונותן כל מה שיש לו בשביל לעזור לי להמשיך הלאה. המפקדים בצבא לכל אורך השנים מוכיחו שהמילה ראות היא לא סתם עוד ערך שתלוי על הקיר, והצבא באמת היווה עבורי בתשע שנים האחרונות בית חם מאוד בתהליך השיקום, אפשר לי לעשות את מה שעשיתי. היום אני מסיים את שירותי הצבאי אחרי 20 שנות שירות, והחלטתי לנסות להגיע למשחקים הפארה-אולימפיים בריו ב-2016, בתחרות פארה-טריאטלון בקטגוריית עיוורים. אני חושב שעצם העובדה שחזרתי גם להמשיך לשרת בצה"ל וגם לעסוק בספורט היא בעצם הניצחון על הטרור. כל מי שנפצע אך קם על רגליו והמשיך הוא סיפור של חיים חדשים ומאבק יומיומי של התגברות על כאב ועל קשיים. אם תרצו, הוכחה שאפשר למרות המגבלות. זה גם סיפורו של רב סרן במילואים אורן בליצבלאו, שנפצע קשה ואיבד את מאור עיניו בעת שמחבל מתאבד התפוצץ סמוך לו ליד מחסום כיסופים. על האומץ והגבורה גם אחרי הפציעה, ובפירוש על אומץ וגבורה בקרב על המשך חייו, העניק לו שר הביטחון משה בוגי יעלון תעודה על שיקום למופת, שבהחלט מעורר השראה לרבים. אני מתכבדת להזמין את רב סרן במילואים אורן בליצבלאו לומר דברים בשם נכי צה"ל. יתרונות וחסרונות בכל דבר. אין לי דפים מטבע הדברים. אבל מדינת ישראל שילמה לי לא מעט של לזכור שמות בעל פה, בדרך כלל שמות מרובעים. אז כבוד שר הביטחון, משה בוגי יעלון, מנכ"ל משרד הביטחון, דן הראל, ראש אגף שיקום, מר משה צין, סגן הרמטכ"ל, אלוף גדי אייזנקוט, ראש המוסד לביטוח לאומי, פרופסור מור יוסף, יושב ראש הכנסת, מר אדלשטיין, נשיאות נכבדה, אני אעצור פה, תסלחו לי שלא זכרתי כל בעל פה. גם הזמן קצר וגם מטבע הדברים אני אדבר מדום ליבי, כי אין לי אלא לדבר בעל פה. בחרתי לדבר על שני נושאים, שתי מילים, שתי חוויות, ולשתף אתכם ביום יום. בסרטון שהציגו, ציינתי בדבריי שאין דבר כזה שיקום מושלם. החיים דינמיים,
המציאות משתנה, וכתוצאה מכך אתה חייב להתאים את עצמך למציאות היומיומית. יצא לי מהתנדבותי בעמותת נגישות ישראל להעביר איזושהי, קראנו לזה ארוחת חושים עם סגן אלוף במילואים יובל וגנר. יובל מרותק לכיסא גלגלים, אני בעיוורון, ושאלנו שאלה את הפורום, מה לדעתם הנכות הקשה ביותר? טבע הדברים, זה לא הוגן לשאול פורום כזה, אתה יודע, עומד בן אדם עיוור ובן אדם כיסא גלגלים, ולא היה להם כל כך נוח להשיב על השאלה, וענינו להם, ואני עניתי, שלדעתי הנכות הקשה ביותר היא כאב. כל אחד מאיתנו נושא פציעה כזו או אחרת, לכל אחד זה כואב פיזית ומנטלית. לפני 3.5 שבועות פגשתי את שר הביטחון בסובב כנרת, רכבתי על אופני טנדם, כבוד השר ברך אותי לשלום, וכל אחד יצא למסעו. מאז לצערי הרב הספקתי לעבור 2 ניתוחים, להילחם בזיהום שתקף אותי בשרידי הראייה שנותרו לי, ולהמשיך להילחם על שרידי הראייה שנותרו לי. אין סוף למלחמה שלנו היומיומית, אין סוף, אבל ואבל גדול, בשביל המלחמה הזו אנחנו צריכים אתכם. מדינת ישראל לא נבחנת בימי הוקרה שלה, נהפוך הוא, הפורום שיושב פה הוא הפורום באופן פרדוקסלי הכי פחות רלוונטי ליום הזה, משום שכולכם עוסקים בעשייה הזו מעל ומעבר יום יום. מדינת ישראל נבחרת בין ימי ההוקרה במה שהיא עושה, והיא עושה המון, וזאת זכות, זכות גדולה לשאת דברים במקום המכובד הזה, ועוד זכות גדולה לקבל את המעטפת שאני מקבל. מעולם לא אמרתי נתתי את העיניים למדינה, באמת באמת לא נתתי, משום שאם היו נותנים לא הייתי מבקש. אני איבדתי את מאור עיניי בפעילות מבצעית, משום שאני לא שירתי את האנשים, שירתי דבר הרבה יותר גדול, שירתי את המדינה, ואני אמשיך לשרת אותה כל עוד היא תבקש. הגם שפסקתי מלראות את נופיה, הגם שאני הולך מעט לאט, אבל רץ מהר, אני גאה לשרת את המדינה. בשנת 2009, הייתה לי הזכות והעונג לשאת דברים בארצות הברית, ולרכוב על אופניים במסע אופניים עם חיילים אמריקנים שנפצעו בעיראק ואפגניסטן, והיה איזשהו טקס, ואני עוד הייתי בשירות סדיר, על מדים, וגם הם הגיעו על מדים, ומי שליווה אותי אומר לי, אורן, תקשיב, הם ממלא אותות ופלחים וחמת חלילים ובלגנים, ואני על המדים שלנו, סלח לי הפורום מכובד, יש יפים יותר ממדי צהל. אבל שוחחתי עם אחד החיילים, הוא אומר לי, it's all just a big show, they forget me tomorrow. זה הכל טקס, ואמריקאים טובים בזה, יסלחו לי על הביקורת. מדינת ישראל טובה לא בטקסים, היא טובה בעשייה. בזה אנחנו נבחנים. פה זה הקודקוד של היום הזה. מפה יוצא המסר לבתי הספר, וזאת גאווה גדולה. פה זה הפורום שלמעשה חי יום יום את הפציעה שלי, יום יום. אתם בסופו של דבר הראות האמיתית. אתם אלו שעוזרים לי להילחם בכאב. אני לא ארים ידיים, גם מהטלטלה הקטנה שספגתי לאחרונה אני אצא, אני אמשיך לשרת את מדינת ישראל בגאון, בגלל דבר אחד שבאמת באמת ציינתי בדבריי בסרטון. ראות היא לא סתם ערך, והיא לא תלויה על הקיר. היא מונח שמבטא קשר נפשי בין שני אנשים שאין בהם שום אינטרסים. היא מונח שמגיע או מידידות רבת שנים או מטלטלה, ובשדה הקרב זה נקרא אחוות לוחמים. פה יש את הראות, פה יש את האחווה, ומפה יצא המסר. תודה רבה. תודה רבה לאורן בליצבלאו. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לכל מי שטיפלו בארגון אירוע זה.